בוקר טוב, 6 בבוקר, ואני יצאתי מהאוהל אחרי שארגנתי כבר את התיק. תראו את המזג הזה, לא רואים כלום. ציוד קופל, אחרי רק צחצח שיניים, למלא מים. שים פה זה מכה. לא נותנים לך שנייה של שקט. 7:10 יצאתי. היה עכשיו איזה קטע ממש מסוכן שהייתי צריך לחצות תנ"ך. לקחתי פשוט 10 דקות, לחשוב מאיפה הכי טוב לחצות. אחרי שלקח לי עוד רבע שעה של התברבר. 4.7 קילומטר לפחות, שיפוע של 25%. אני בקצב ממש טוב, עשיתי בשעה אחת בעלייה של לפחות 30%, 1.7 קילומטר, זה מעולה. נשאר לי 1.5 קילומטר עד לקמפינג שראיתי שמה, שיש שם איזה משפחה שגרה, השעה 11:50, פיקס בזמן. אפילו יש לי התלבטות האם לסיים היום את הטרק, אומר שאני אצטרך אחרי המשפחה הזאת עוד לעלות 1,100 מטר גובה, איך לא זוכר כמה קילומטרים, ממש גבול. איפה אני ישנתי אתמול? הנה, זה ממש שם. עוד 10 מטר. הנה זה... טוב, אז הגעתי לפמיליה פרץ, אין פה אף אחד. אני קצת צריך לקנות מים, למצוא מקום לישון. אלא אני פשוט מטפס לפס, שמה איפשהו. קצת בספק, אני אספיק לפני החושך. אני מתחיל לחשוב שאני אמקם פה את האוהל. משפחה לא פה, אם היא תבוא, שתבוא, אם לא, אז אני פשוט אעשה פה קמפ. צריך ללכת לישון. 5:45, אני מנסה לקום באיזה 4 בבוקר, אני אספיק מחר להגיע לסנטה טרזה.